Shalom, Lelordin, Hayeshanim, Hadashim, Dabar Rishon, Mishelo Ra'a Havero, 30 Yom, Vesameach Bo, Tzarech Levarech Shehiyanu, Omnam Yesh Omrim, שזה רק אם הוא לא שמע עליו במשך אותו זמן, כך מביא המשנה למשל, אבל דבריהם תמוהים. מי שלא ראה חברו י' בית חודש, מברך ברוך דיין האמת, אם הוא שמע עליו תוך כדי זה, אז הוא יודע שהוא לא. אבל לגבי השחיינו, זה השמחה לראות. ששלמה, טוב. על כל פנים, יש פה הרבה שגם לא שמעתי כלום, אז גם למחמירים אפשר להשחיינו, אין לי רק שהחיינו, אפשר לענות אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. דבר שני, אני מתנצל על ההיעדר קרוב לחצי שנה ולחזרה החלקית, כי אני לצערי בקבוצת סיכון כפולה. א', אני זקן, אני בן 77, אמנם נראה רק 75, אבל ולפני 27 שנים היה לי ניתוח לב פתוח, ומאז כל הזמן יש לי פרוצדורות וצנתורים ועניינים ודברים. האחרון היה לפני חודש וחצי. לא לדאוג, אני לגמרי בריא, אין סוף במרפאים. אבל לא לקחת סיכונים. עדיף על אש קטנה הרבה שנים מאשר על אש גדולה מעט שנים. לא חיקוי, אבל אותה שיטה. יש ישיבות זה לא ככה, כל הרם חושב דבר אחר. אז זה מגוון, פותח אפיקים, הולכים לאיבוד. כולנו חושבים כמעט אותו דבר ברוב הנושאים. על כל פנים, מי שצריך אותי אישית, תמיד יכול לטלפן, אם אני לא עונה לשיר עוד הבטא קולי, אבל אומר שהוא תלמיד בישיבה, אני לא יכול לענות לכל ההודעות, או לשלוח אס.אם.אס וכנ"ל לומר שהוא תלמיד בישיבה. ומכאן לענייננו. המקום הזה, בכל הישיבות, הוא משכן הדת. המטרה, להוסיף דת. לא בשביל תעודה, לא בשביל מקצוע, לא בשביל כבוד, אלא לשמוע. לא לומדים בו מקצועות אחרים, לא מכשירים מורים, לא מכשירים רבנים, לא מכשירים דיינים, אלא ללמוד בשביל הלימוד. כולו לשם. כמובן יש גם דעת כלל אנושי, מה שנקרא דרך ארץ שקדמה לתורה, כלומר בינה טבעית, מוסר טבעי, זה כנראה מה שלמדו בישיבת שווה אבן, ששם יעקב אבינו למד 14 שנה. גם בזה
אפשר ללמוד הרבה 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 שם. וכל המדפים מלאים ספרים של דברים טובים שכתבו הוגים גויים לאורך כל הדור. גם דברים רעים, אבל גם דברים טובים. בסדר גמור. אבל זה לא ענייני. אנחנו כולו לשם. שמא תאמרו, אז מה עם כל המוסר הזה, הטבעי, הטוב, אנחנו מפסידים. דרך ארץ גדול התורה, אז אולי נלמד קודם דרך ארץ. אולי נלמד קודם בישיבת שם ועזר. אחר כך נלמד תורה. כך סבר רב אחד בגרעין, שכדי להיות בן אדם אתה צריך ידע כלל אנושי, כדי להיות יהודי עוד קומה אתה צריך ידע יהודי תורה. הגיעה תוכנית מבינה, אמר הגאון מבינה לזרוק לאש. מה? אנחנו חסרי דרך רץ שקנו על התורה? אנחנו חסרי בינה טבעית ומוסר טבעי? מה? בספרים שלנו אין בינה טבעית ומוסר טבעי? ודאי שיש. כתוב בספר אורות התורה. כל מה שיש שם, יש פה. אדרבה, בצורה יותר אלאית, יותר נשגבה. אני לא צריך את הספר של מוסר שכתב הפילוסוף הזה. יש לי ספר ראשי, אברהם, יצחק, יעקב, לכן זה משכן הדת, אבל דת של תורה. כמו שכתוב, חוננו מאיתך חוכמה מן הבדעת. יש גם חוכמה מן הבדעת שהוא לא מאת השם, אלא כמו שאמרנו, טבעי, הגיוני, יפה, אבל אנחנו מתפללים, חוננו מאיתך. שמא תאמרו, בשביל מה לשבת כאן ולהוסיף דעת? מה יצא לזה, למי נשי, ובעיקר מה יצא לזה לעם ישראל? צריך לבנות מדינה, צריך לבנות צבא, צריך לבנות כלכלה וכו' וכו'. אלא זה צלם אלוקים שבאדם, הדעת. כיבואה במורה נבוכים פרק א', חלק א', פרק א'. צלם אלוקים שבאדם זה הדעת. וכן רש"י. ויאדם לנפש חיה, גם הבהמה היא נפש חיה, האדם, הנפש שלו יותר חיה שיש לו דעת ודיבור, אפילו דעת שיכול לבטא בדיבור. זה מעלת האדם, לעומת הבהמה, שאין לה דעת. וזה המעלה של האדם בישראל, שיש לו דעת של תורה. איך אתה רוצה לבנות מדינה אם בני אדם הם לא בני אדם? הכל ירד לטמיון, כמו שכבר קרה לנו פעמיים. אז צריך קודם להיות אדם של דעת. שמה תאמר? יוסיף דעת, יוסיף מכון. אתה מסבך את החיים, במקום לחיות פשוט, תמים. אתה לומד כל מיני דברים שגורמים לנו כאב ראש. ובמציע מלא כאב ראש. תשובה, נכון. יוסידה, יוסידה. אבל כדאי. כדאי המכאוב הזה. כדאי המכאוב האישי
הצער האישי של ייסורי המצפון, כמובן בספר אורות התשובה, וכדי הצער של האדם על צערת העולם וצערת האומה. במיוחד צערת העולם עכשיו היא גדולה מאוד, וגם צערת האומה. מיליארד ילדים בעולם לא מגיעים לבית הספר. מיליארד ילדים. ואם הם לא מגיעים לבית הספר, זה גורם להם איחור התפתחותי, ולא יוכלו להיחלץ ממעמדם השפל, ויכניסו פחות כסף למדינה. תוך כך וכך שנים יהיה הפסד של טריליון, כלומר $1,000 מיליארד בעולם, בגלל הילדים שלא הולכים לבית הספר. וגם 300 מיליון ילדים בעולם מקבלים ארוחה חמה אחת ביום בבית הספר. לא יקבלו, לא ימלא, יהיו רעבים. וגם פה, בציון, יש רעבים וכו'. אבל מה אני יכול לעשות? אתה יכול לעשות, או אתה לא יכול לעשות, אבל אתה צריך לכאוב. אם אתה כואב, אולי תעשה, אולי לא תעשה. אולי תצליח, אולי לא תצליח. מה שבטוח, שאם אתה לא כואב, אתה לא תצליח. לכן יוסיף דעת, יוסיף מכאוב. זה ברכה. אם, שאלה נוספת, אם עיקר האדם זה הדעת, אז למה האדם הראשון אסור היה לא לאכול מעץ הדעת? הרמב"ם אומר במורה נבוכים א' א', אדם חכם מאוד שאל אותי את השאלה הזאת. אומר הרמב"ם, כי יש יותר גבוה מטוב ורע. אמת ושקר. למה זה יותר גבוה? תראה, לחסוך זמן, במקום לרדת למדרגות, לקפוץ דרך המרפסת. אסור. איפה כתוב? זה לא רק אסור, זה שקר, זה שטות, זה דבר שאין לו קיום. הרמב"ם קורא לזה המפורסמות. מה שנקרא בימינו, מה שמקובל בחברה. מקובל ככה בחברה. אבל אם היה מקובל אחרת, היינו עושים אחרת. ודאי צריך לעשות דברים שמקובלים בחברה. אבל אני לא יודע אם מקובל ולא מקובל, יש הבדל עקרוני ביניהם. לא, זה אבל, ודאי, מושמע, וזה. זה טוב ורע שאינו מחובר לנפש. מחובר הכוונה, מה שהוא רע, אני מבין שהוא שקר והבל וחורבן. ולא, למה זה רע? בגלל זה אנחנו הדתיים, מפסידים וכו'. מה שטוב, זאת האמת. זאת האמת העליונה. זאת הירידה של האדם. עקב. וזה גם מבואר בהקדמה למוסר הקודש חלק ג' בראש דבר, וזה מבואר על ידי הגאוני, על ידי הרבי חיים מוולוז'ין בספר נפש החיים, שער א', פרק ו', בהגאה הארוכה. אבל הרב קוק מביא בתשובה, נדמה לי התשובה על שום שנים, מה שאמר בנידון האריז"ל, כמבואר בספר עץ חיים של רבי חיים ויטל. הוא אומר חידוש, אין איסור לאכול מעץ הדעת. יש איסור לאכול מעץ הדעת לבדו בלי לאכול מעץ החיים.
לא תאכל מעץ הדעת, ומעץ החיים אכול תאכל, ואז אתה יכול לאכול מעץ הדעת. מה הכוונה? אדם יודע הרבה דברים, אבל הוא לא חי. זה לא חודר לחיים שלו. זה לא חודר ברגש, בדמיון, ברצון, במעשים, במציאות שלו. את הדעת צריך לחיות. אז איך אני אחיה? שניים אוחזים בטלית, אין לי טלית. בסדר! כתוב באורות התשובה, פרק, לא זוכר, ט"ז. אתה לומד יושר, אמת, לא טלית, זה דבר אחר. הוא חי את הדעת. וידע אדם את חווה אשתו. מה זה וידע? נא להכיר, אה שלא מכירים. לא, זה קשר חיים, קשר נפשי. רמב"ם הלכות דעות, זה לא דעות שם. זה מידות. נו, זה דעת. דעת מתעצמת עד שהיא מתגלה במעשים. גם מורה נבוכים בסוף. בזאת יתעלל המתעלל, לא יתעלל הגיבור בגבורתו, יש לו שרירים, שטויות. ולא יתעלל השיר באושרו, יש לו כסף, שטויות. ולא יתעלל החכם בחוכמתו, שטויות. אבל אמרת דעת, רגע, כי אם בזאת יתעלל המתעלל, השכל וידוע אותי. לא חכם, אלא דעת השם. זה הכל, דעת השם. רגע, לא נגמר הפסוק, אומר הרמב"ם. כי אני השם אוהב חסד צדקה, כי אני השם עושה חסד משפט וצדקה בארץ. כי באלה חפצתי נאום השם. כלומר, השכל וידוע אותי זה צריך להתגלות בחסד, משפט, צדקה. זה צריך לרומם את כל הכוחות של האדם, לאומה, במין האנושי, שעץ הדעת עם עץ החיים. אז זה מעולה. ככה הוא מסביר. כמובן, מה שהרמב״ם מסביר, דיברנו, אמת, שקר, זה לא סוד. המלאכים, יש להם דעת. הם יודעים המון דברים, אומר הרמב״ם, בהלכות דעות, בהלכות יסודי התורה, וכל שמלאך יותר עליון, הוא יודע יותר דברים, או מה הם לא יודעים, אבל הם החיים. אין הברירה חופשית. גם השדים, הם יודעים הרבה דברים. אז תשאלו אותי מה זה שדים. גם מלאכים, אני לא יודע מה זה. גם שדים. אבל כתוב בגמרא. עירובים אין גיל. אין תחומים למעלה מעשרה. כלומר, אם יש עמודים יותר גבוהים מעשרה טפחים, 80 סנטימטר, אתה יכול לקפוץ יותר מהתחום. או ספינה, שיש מרחק, אין איסור חום. הבנו, יש אומרים ג'יפ גבוה. גבוה, תחתית הג'יפ יותר. הוכחה, שבישיבת נהרדעא, בישיבת פומפדיטה, בשבת, אמרו, אותו חידוש, בדיוק אותו חידוש. זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות. אלא ודאי. אליהו הנביא שמע בישיבה הזאת, והעביר לישיבה אחרת. והנביא בישיבה השנייה חושבים שמצאו את זה לבד. לא, זה אליהו הנביא הכניס בלבבות. אבל איך הוא הגיע מחוץ לתחום? לא, הוא אף. אין תחומי למעלה. הוכחה, דוחה הגמרא. אולי זה לא אליהו הנביא. אולי זה יוסף שידה. השד יוסף.
Hashem Yosef, הוא לא מקפיד על תחומים. זה לא הוכחה. אבל השד הזה, הוא יודע גמרא, השד הזה. הוא יודע גמרא. אבל בכל זאת הוא שד. מה נעשה? טוב, אל תשאל אותי שאלות, מה זה מלאכים, מה זה שדים. יש שם את סרדת, מה זה מלאכים. כי אם הרב דומה למלאכי השם צבאות ילמדו תורה בפיו. אז הנה אני לא יודע אם דומה מלאכי משמעות צבאות, איך אני יכול ללמוד תורה בפיו? לא מוציא בכם ביניכם הרבים פה, עולים לבוא רשימה אחרת. טוב, אני לא יודעים מה זה מלאכים. אנחנו יכולים לנחש כאן מה זה בני אדם, שם קורא. אז, המלאכים, יש להם דעת, אין להם חיים, אין להם יצר הרע, אין להם נפילות, אין להם משברים, אין להם מלחמה, אין להם חדירה בתוך החיים. השם רוצה שאתהלך לפני השם בארצות החיים. כל החיים. חיי הפרט, חיי הכלל, חיי משפחה, חיי אומה. חיי עבודה, חיי הכלכלה. אגב, גם ההפך. חיים בלי דעת, זה גם לשם. זה בהמה. דעת בלי חיים, זה שם. חיים בלי דעת, זה בהמה. היא עושה מה שמתרשק לה, מה שהיא אוהבת, מה שהיא רוצה. וכן הלאה וכן הלאה. זה בהמה. נמשך אחר החיים, מה שהוא אוהב, זה נקרא בהמה, או בשפה מודרנית, פוסט-מודרניזם. פוסט-מודרניזם בגימטריה בהמה. לא נכון, זה בגימטריה יותר. בהמה כפולה. זה פוסט-מודרניזם. המודרניזם זה דעת. אבל איזה דעת? דעת של דרך ארץ כאן על התורה. דעת הגיונית, זה המודרניזם. קודם יש דת. מהאל. אבל התאכזבו מהנצרות. זה מהאל, זה מהאל, זה. זה לא יכול להיות. הוא ברור, הוא בכלל לא ברור שיש אל. לכן אנחנו נסדר לעצמנו מערכת ערכים על פי שכל ודעת והיגיון. זה עוד לא תורה, אבל זה יותר טוב מהפקרות. כי גם הסיפור שלנו, דרך ההסכם הזה. אבל פוסט-מודרניזם, גם את זה הוא לא עושה. יש דעת השם, יש מודרניזם, דעת שכלית, ויש פוסט-מודרניזם, בלי דעת. חיים. מה, אתה לא יודע כלום, לא יודע מה טוב ומה רע? אני מחליט מה טוב ומה רע על פי הרגשות שלי. אם אני מרגיש שאני רוצה להתחתן עם אישה, זה טוב. אם אני מרגיש שאני רוצה להתחתן עם איש, זה טוב. איך זה טוב? או, אני אעשה לך פלפול להסביר לך שזה טוב. תודה רבה. קושי. אמרת שאדם זה דעת. הרבה דעת. אבל לא כל אחד יכול להוסיף דעת. לומדים בישיבה שנה, שנתיים, חמש, עשר, עשרים, ובכל שנה אנחנו יודעים. ויש גם אנשים לא יכולים ללמוד בישיבה. הוא לא יכול להתרכז, אין לו פרנסה,
איך הוא יוסיף דעת? קושיה טובה. אומר הרמב״ם בהקדמה לפרק ח', או הקדמה למשנה, פרק ח'. כדי לזכות לדעת יש שלושה תנאים. א', אתה צריך הרבה זמן פנוי. כמו תלמיד ישיבה, כל היום שלו פנוי. ב', אתה צריך להאריך ימים. כי לפני הרפואה המודרנית, תוחלת החיים באירופה הממוצעת 19. יש אחד יותר, יש אחד פחות. אבל אם הממוצע זה 19, ומה אתה כבר מספיק? ג', צריך גם ראש בנוי. ראש בנוי בשבילך. יוצא, מקשה הרמב״ם, שרוב האנשים הם מפסידים את המתנה העילאית הזאת, הם לא יכולים להגיע לדעת. תירוץ, אומר הרמב״ם, בשביל זה יש תלמידי חכמים. אני אין לי הרבה דעת, אבל התלמיד החכם הזה, יש בו דעת. אז אני מקשיב, אז יש לי דעת. אמנם זה לא דעת שהגעתי בכוחות עצמי, אלא הקשבתי לו, אבל זה גם דעת. זה קנוי, מן המוכן. זה לא המצא של הרמב"ם, התירוץ הזה, זה כבר בגמרא כתובות בי"ד. אמר רבי אליעזר, אלעזר, עמי הארץ, אין להם חיים, אין להם עולם הבא. הם חיים בעולם הזה, הם עולם הזהים, אין להם אחיזה בנצח, אין להם אחיזה ברוחניות, אין להם אחיזה בעולם הבא. אוי אוי אוי, אמר רבי יוחנן. הוא הביא פסוק. כי טל אורות תלך. מי שיש לו טל של תורה, תורה מחייהו. ומי שאין לו טל של תורה, אין תורה מחייב, אין צד של תורה מחייב, אין לו חיים. אגב, איך אומרים טל בגרמנית? טאו. אתה רומז למשהו? לא, אני רוצה השכלה כללית. דרך אחרת שהגענו לתור. ללמוד קצת גרמנית. בסוף הוא אמר לרבו, הרב, מצאתי להם תקנה. כל הדבק ותלמיד חכם וכל המסיבי תלמיד חכם וכל העושה הונגריה והישג וזה וכו'. הרמב״ם מכליל כל מיני חיבור. זה. אני לא יודע הרבה, אבל התלמיד חכם הוא יודע הרבה, ויש הרבה דעת. ואני מקשיב, ומתוך כך אני מתמלא דעת. ולפעמים אני אפילו מצליח בדבר שהוא לא דיבר, כי הוא מת. ויש מצבים אחרים לומר, אבל זה אותו דבר, אותו דבר. גם בשביל זה צריך קצת דעת מה אותו דבר, מה לא אותו דבר. כמו שהגמרא אומרת, טוב. מדמי, שני, לדעת, להבחין. אז איך אני יכול לדעת? להבחין. אולי אני מדמה וזה לא דומה. בשביל זה כל מי שלא קרא ולא שנה, אפילו קרא, אפילו שנה, ולא שימש תלמידי חכמים, אמרת. מה זה לשמש? אני שואל את הרב, הרב. הרב אמר ככה, עכשיו יש בעיה כזאת. נכון זה אותו דבר? לא! אז הבנתי. הבנתי, הבנתי, הבנתי. זה לא אותו דבר. יש! פעם כתבתי מאמר, סילופי הרדיעה. שקרים שאומרים בשם הרב. אולי 100 שקרים.
אחר כך אמרתי, איי, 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 שיקרתי. כאילו יש רק 100 שקלים. יש הרבה יותר מן השקרים. אם אני כותב שיש רק 100, זה שקר. כל כך הרבה שקרים אומרים בשמו, בית חרושת יש שקרים. טוב, הוא אמר, את זה פה, מה זה? מי ידע מי? איך אני יכול לדעת מי לא יודע? שימוש, שאלות, דבר. הרב אמר ככה, פה זה אותו דבר, או זה לא אותו דבר. למה לא? שאני, כן, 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 כן. אותו דבר. קושיה ששואלים אנשים, מה עשית? במדינת ישראל, ברוך השם, יש הרבה אנשים מעשים. מעשים בצבא, מעשים בכלכלה, מעשים במדינה, מעשים בצבא, מעשים בפוליטיקה, ברוך השם. בלי זה היה פה הכל סמרטוט. אה, אנחנו שמחים מאוד. אז בשביל הלמוד פה. תעשה חסד לעם ישראל. תדאג לרעבים. תדאג לילדים זרוקים, תלך לצבא, תהיה קצין, תלמד כלכלה ותחזק את הכלכלה, וכן הלאה. תעשה משהו מעשי. כמו שתי אמהות שנפגשות, מה שלומך, גברת מורגנבלט? בסדר, גברת ולנטיק. מה הבן שלך עושה? לומד בטכניון? אה, ברוך השם. הבן שלי הוא לומד בטרץ ירושלים. אמרתי לו כמה פעמים, אולי תעשה סוף סוף משהו מועיל בחיים. הוא רצה ללמוד שנה אחת. בסדר, שנה, שנה. הוא טוען שהוא לא גמר הכל. הוא רוצה להמשיך. אבל אני אמרתי לו כמה פעמים. תעשה מה שהוא מועיל. הלוואי היה לומד בטכניון. כמובן, אנחנו לא נגיד לטכניון. אבל מי שלומד תורה, לומד במקום לעשות חסד. תשובה בספר אורות התורה, זה החסד הכי גדול שאפשר לעשות לעם ישראל. למלא את עם ישראל דעת, או ליתר דיוק דעת של חיים. לא על הלחם לבדו יחי אדם. מי שדואג ללחם, כל הכבוד. אנחנו אוהבים אותו, מכבדים אותו, מאוד מאוד. אבל העיקר זה הנשמה. הוא תורם לעם ישראל נשמה. כן? הלימוד הוא כדי שנצא ונפעל בתוך לימוד, או שהלימוד הוא ערך כערך לימוד? החסד שלי, שלנו עם ישראל, שאנחנו לומדים, או שאנחנו לומדים ופועלים? האם ערך הלימוד זה ערך הלימוד עצמו, או מה שהלימוד פועל אחר? תשובה, מסכת קידושין סוף פרק א', מעשה גדול או תלמוד גדול? תלמוד גדול! שהתלמוד מביא לידי מעשה. סתירה, אומר המהר"ל בנתיבות עולם נתיב התורה. תמיד המטרה גבוהה מהאמצעי. אם גדול הלימוד כי הוא מביא לידי מעשה, אז המעשה יותר גדול מלימוד. אז זה צריך להיות כתוב, גדול מעשה, שאין התלמוד, אלא להביא לידי מעשה. לא אומר המהר"ל, הלימוד יותר גדול מהמעשה לאין ערוך. וניכר מהתוצאה של הלימוד, שהוא מביא לידי מעשה. אבל, כמו שאמרנו, דעת חיים. אבל המעשה הזה, הוא לאו דווקא מעשה פרטי שלי, הוא מעשה כלל ישראל. אם אני יושב ולומד תורה, זה ממלא
את האומה, כוחות רוחניים. וכשהעם מלא כוחות רוחניים, הוא עושה, הוא מלא מרץ, הוא מלא עשייה, הוא מלא כישרון, הוא עושה דברים טובים וכשרים. אבל מה זאת אומרת, אני עושה בתורה ממלא? הרי אני לא אהיה רב, אני לא אהיה, לא יודע מה, מורה. אני לא בא בשביל זה. הרמים כבר אמרו לי ארבע פעמים. אז לא הבנת כלום. אמר רבינו הרב סעודה, הישיבה זה לבנות תלמידי חכמים פרופסיונליים ולא פרופסיונליים. פרופסיונלי, הכוונה, רב, רם. לא פרופסיונלי, הכוונה, תלמיד חכם. והתלמיד החכם הזה, אף על פי שהוא לא רב ולא נותן שיעורים, אבל הוא קיים, הוא מקרין. ואתה מכבס את החולצה הלבנה שלך, עם איזו חולצה כחולה שמאבדת צבע, היא קצת כחולה. מתבשלים יחד. כל האומה עם תלמידי החכמים. הקדוש ברוך הוא לא מרשה שלא יתבשלו יחד. שם באותה מדינה, סוגר ומתבשלים אחד בשני. כי כל משפחה יש כאלה, בעבודה יש כאלה, בצבא יש כאלה, והיה גם היה. זה נדבק. איך נציל את האומה? איך נציל את כל המיני נשים? ומה עשה? שהגרמנים כמעט עשו פצצה גרעינית. עבדו על זה. והאמריקאים נכנסו ללחץ אטומי, עבר באמת לחץ אטומי. שהם צריכים לעשות פצצה גרעינית יותר מוגדר. והצליחו. והפגיזו כדי להראות. נכנסו פצצה גרעינית. למעשה הגרמנים לא הצליחו. כי ארצם לא הייתה חושבת. היו מפגיזים, לא יכלו להשיג מים כבדים, הנורווגים פוצצו את הסחרים. אבל רוסוולט למד את הלקח. עד אז המעצמה המדעית העולמית זה היה גרמניה. עכשיו המעצמה המדעית העולמית זה יהיה ארצות הברית. 15% מהתקציב למחקר ופיתוח, מו"פ, 15% מהאנשים למחקר ופיתוח. והנה, ארצות הברית מעצמה מדעית, לא מתוך כך צבאית, כלכלית, פוליטית, מה שאתה רוצה. אז אותו דבר, אנחנו צריכים להפך למעצמה מדעית, מדעית במובן, ספר המדע לרמב"ם וכו'. אז צריך 15%. לא יודע מה. אני לא זוכר אם הוא אמר 15, או 1 מ-15, או 15, או 15, הבנתי את העיקרון. אתה צריך אחוז גדול של תלמידי חכמים. אפילו שזה לא מקצוע שלך. אבל הוא מקרין. עכשיו, כל הדבר. זה היה חשוב. שיהיו לומדים. בשביל הנושא. אגב, זה גם חלחל למין האנושי. כי גם החולצה הלבנה שנעשתה קצת כולה, אחר כך חיפשו אותה עם החולצות. אז גם הם עשו את זה. אבל עכשיו, עוד יותר צריך להניח. כי עכשיו זה לא רק חיה פרט, זה חיה כלל. זה חיה מדינה. זה חיי הצבא. זה חיי הממשלה, זה חיי הכלכלה. עוד לכן, אדם הוא לומד כדי להיות תלמיד חכם. או כלשון הרמב״ם, תלמיד חכמים. הוא צודק. מה, התלמיד של חכם אחד רק? תלמיד חכמים, הכוונה שהוא תלמיד, הוא גם תלמיד וגם חכם. אלא הוא תלמיד
של חכם. אבל תלמיד של כמה חכמים? תלמיד חכמים. אז אמרו לי תלמיד חכם. תלמיד חכמים, ראשי תיבות, תו חט. פענוח תלמיד חכם. לא משנה. הבירור על השם. יש תלמיד חכם גדול, יש תלמיד חכם קטן. לפי המצב הקשה של עם ישראל, גם תלמיד חכם קטן שלמד שנה, הוא לעילא לעילא, שנתיים עוד יותר, שלוש, חמש, עשר, עשרים. הרבה מעם ישראל לא יודעים מי זה אברהם אבינו. קבוצות באות לעיר דוד, לדוד. ילדים, אתם יודעים מי זה דוד? לא. אז באמת הם לא יודעים מה. לכן, צריך למלא עם ישראל תלמיד חכם. כמה שאפשר ללמוד, ללמוד, ללמוד. גם בין הזמנים, גם יום שישי אחרי הצהריים, גם בערבים, גם לפני החתונה, ואחרי החתונה, בזמן החתונה, של חברים. וגם מוצאי שבת, וגם בשבת. אבל למה זה משעמם? אין אדם לומד תורה, אלא במקום שליבו חפץ. אשרינו שהגענו לפה, שאנחנו לומדים תורה במקום הנחמד הזה. יש אמרו שיש קורונה, לא שמתי לב. זה אותו תו הסכת, אותו רש"י. אין בגמרא מכניסה בין הגמרא ורש"י ועוד קפסולה בין הגמרא ותוספות. שאתה או גמרא או רש"י או תוספות. אין. זה אותה גמרא, זה בסדר גמרא. טוב, חזק ואמץ, בעזרת השם, לא יודע אם שמו על הקיר. אני אבוא יום ראשון, שני, רביעי, חמישי. יום ראשון, שיעור מסילת ישרים, שלוש וחצי. יום שני, אורות. יום שישי, לא פה. יום רביעי, חזון. יום חמישי, פרשת השבוע. עד אשר הקורונה יתעייף, אפשר יהיה להרחיב. ברוכים תהיו.